זהו הכפר אמסטלפן, סמוך לאמסטרדם בהולנד בו נולדתי. מלמעלה כל הבתים נראים אותו הדבר, עם הגגות אדומים, הגינות אחוריות ושבילי אופניים. הנה הבית של לוטה. היא הייתה החברה הכי טובה שלי בכיתה. אמא, אני רוצה שתורידי את הכוכב הצהוב. הם חושבים שאני אעזור להם למצוא יהודים. אני אסדר אותם. פולה! פולה! יאן! פולה! יאן! את יכולה לפרום את כל הכוכבים מהבגדים שלך. או יאן! כן, שכנעת אותם שהם טעו עם הרישום שלך. יאן! פולה! יאן, פולה. פולה. חופשייה ונוצריה. אבא הציל אותנו. אבל היו עוד הרבה יהודים באמסטלפן. אז בבקרים הוא המשיך לעבוד עם הגרמנים כאילו הוא משתף פעולה. כמו לאמא, גם לי היו שלוש בנות. מרגריטה, פולינה ופרידה. וגם זרתוסטרה ורובי, בונגו, פרוק ופינגלה היו חלק מהמשפחה. משפחת פן הולסט. דבש? זה לא נורמלי לאכול דבש. פויה! זה לא בלא פח! זה, מי אתה? בוא הנה. שמי פרוק. פרוקת? לא, פרוק, פרוק. הג'ירפה. ג'ירפה. איזה מין ג'ירפה. לג'ירפה יש צוואר ארוך. זה הצוואר שלי. זה לא נורמלי. יש לי שבע חוליות כמו כולם. זה לא נורמלי, פויה. ומי את? אני אניטה. ואל תשאל אותי שום דבר מי אני וקוראים לי. ושום דבר. אני רק רוצה לספר ללוטה מי אני באמת. את הכל אני רוצה לספר לה ואני לא יכולה. הכל בסוד והכל בגללך.